שלום לכולם, אני גיא בן יצחק, מנהל ההדרכה של עמותת אתגרים. בתקופה הזו שלא ניתן לקיים פעילות בחוץ וכולנו נמצאים בבתים, חשוב לנו כן לנסות ולשמור על קשר וכן לתת חלק מהכלים שאנחנו עובדים איתם בשגרה ולנסות לתרגם אותם בעצם לפעילות בבית. כל השנה עם הקבוצות שלנו אנחנו מתעסקים בהעצמה של אוכלוסיות עם צרכים מיוחדים, וגם עכשיו בתקופה הזאת שכל אחד בבית שלו אפשר לנסות ולקחת אולי חלק מהכלים ולהמשיך ככה לעבוד ולעשות. אז בשביל זה אני רוצה לשתף בשני תרגילים שאנחנו עובדים איתם הרבה בשגרה ושאפשר ככה לקחת ולתרגם לפעילות בבית. כשאנחנו עובדים עם אוכלוסיות עם צרכים מיוחדים, בעצם חשוב גם מראש להתאים את התרגיל, לבחור תרגיל שמתאים מבחינת רמת הקושי. אם הוא קצת קשה מדי, אז לפשט אותו, לעשות אותו פשוט יותר. חשוב להסביר אותו בצורה ברורה, חשוב לעשות הדגמה, להראות איך משחקים אותו, וחשובה מאוד החזרתיות, בעצם לחזור מספר פעמים על התרגיל, כדי שאפשר יהיה לשחק וליהנות מהמשחק ביחד. אז, תרגיל הראשון. קוביית שאלות, יש בעצם על כל פאה של הקובייה יש שאלה אחרת. אני אראה לכם לדוגמה השאלה הזאת: את מי היית רוצה להזמין שיהיה איתך בתקופת הבידוד? בעצם כל אחד בתורו זורק את הקובייה, והשאלה שמופיעה למעלה עליה צריך לענות. אז זה ככה משהו שיכול להיות מאוד נחמד וקצת לעודד את השיחה ואת השיתוף במשפחה. אם אין לכם קובייה כזאת גדולה, אפשר פשוט לקחת קוביית משחק קטנה רגילה. ואנחנו בעצם נצרף לסרטון הזה גם קובץ עם השאלות. אז אפשר פשוט להדפיס ולהקריא מהדף. זאת אומרת שכל אחד בתורו זורק את הקובייה, ולפי המספר שיוצא לו, בעצם שואלים את השאלה שמופיעה פה. פה יש הצעה לשש שאלות שיותר קשורות ככה לתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בבתים, אבל כמובן שאפשר לבחור לבחור כל שאלה אחרת, לבחור שש שאלות שונות לחלוטין, וזה ככה יכול להיות מאוד נחמד ומאוד מעניין, דווקא עם המשפחה או עם מי שאתם נמצאים איתו בבית. התרגיל השני זה הציור הזה של עץ עם דמויות שמטפסות. אני רגע אקרב אותו. ככה זה נראה מקרוב. גם את הציור הזה אנחנו נצרף כקובץ, אפשר להדפיס אותו. ובעצם מה שאנחנו עושים עם הציור הזה, אנחנו שואלים, כל אחד בתורו, אנחנו שואלים אותו לאיזה דמות מכל הדמויות פה שבציור הוא הכי מזדהה. איזה דמות הוא בעצם, בתקופה הזאת איך הוא מרגיש, ואיזה דמות מבטאת את מה שהוא מרגיש עכשיו. יכול להיות מאוד מעניין לחזור על התרגיל הזה לאחרי יום או יומיים, ובעצם לשאול שוב ולראות אם משהו השתנה, וככה לעקוב אחרי הדברים. אנחנו עובדים עם זה המון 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 עם הקבוצות שלנו. מאוד מאוד נחמד, זה מאוד ככה פותח את המקום של באמת רגע לשתף איך אני מרגיש ומה עובר עליי. אז מאוד מאוד נחמד. זהו, אלה שני התרגילים שאני מציע. אנחנו נפרסם סרטונים נוספים והצעות נוספות לעוד תרגילים ועוד משחקים, גם ככה יותר מהכלים שלנו בענפים השונים שאנחנו מתעסקים איתם, וגם מהמקום של הדרכה. זהו, אני מאחל לכולנו הרבה בריאות, שנעבור את התקופה הזאת כמה שיותר בקלות. להתראות.